ושוב באולפנינו בירושלים, הפעם הפרופסור אייל וינטר, ערב טוב לך. ערב טוב, דן. עכשיו אני צריך להבין במה מדובר. מדובר במחקר חדש שנערך על ידי המוקד לרציונליות באוניברסיטה העברית. לא, לא מוקד, מרכז לרציונליות. על ידי המרכז, לא, זה מחקר של המרכז לרציונליות באוניברסיטה העברית, נכון, ושל גורמים אחרים. מחקר אשר עומד על הקשר, כך נאמר, בין רגשות לבין החלטות כלכליות. נכון, אבל כן. יותר ספציפי. אוקיי. בוא אני אספר לך, זה חלק מ... אתה פרסמת את הספר רגשות רציונליים, נכון? נכון, זה הספר. תמיד חשבתי שזאת סתירה פנימית. לא, שיש רגש או שיש רציונל, זה לא הולך ביחד. יש בזה הרבה היגיון. ובעצם אוקיי. המחקר הזה הוא חלק מהאג'נדה המחקרית הכללית שלי, שבה אני מנסה להבין איך רגשות משפיעות עלינו בהחלטות בכלל, אבל גם בהחלטות כלכליות, אוקיי. החלטות חברתיות. במגוון סיטואציות בחיים. מה שאנחנו בדקנו, וזה אנחנו הכוונה לתלמידתי עינב הרט ולדוקטור שלמה ישראל מאוניברסיטת דיוק, אנחנו ניסינו ללמוד על הורמון מאוד מאוד מסתורי ומאוד מאוד מעניין שנקרא הורמון האוקסיטוצין. וואו. הורמון הזה מדי פעם מתייחסים אליו כהורמון אהבה, ואנחנו יודעים שההורמון הזה קשור לתפקיד האבולוציוני של יצירת הקשר בין האם לתינוק מיד לאחר הלידה. זאת אומרת, האהבה לעצמך... זה בין אם לתינוק? זה לא בין אישה וגבר למשל? גם בין אישה, גם אולי גם בין אישה לגבר. גבר לגבר ואישה לאישה. גם בין אישה לגבר, אבל גם בין אם לתינוק, זה בראש ובראשונה עובר דרך ההנקה. תאר לעצמך אישה שעברה 9 חודשי הריון ולידה קשה, צריך קצת לתמרץ אותה. כדי שהיא תטפל בתינוק מבחינה נפשית, ולזה ההורמון הזה דואג. הוא גם יוצר קשר רומנטי, הוא גם אחראי, הוא קיים בריכוז יותר גבוה כשאנחנו מאוהבים או כשאנחנו מקיימים קשר רומנטי. עכשיו, הקשר הרומנטי הזה הוא קשר רגשי, הוא קשר מיני, הוא קשר שמה. גם בקשר מיני יש יצירה מאוד מאוד מוגברת גם אצל גברים וגם אצל נשים של ההורמון הזה בשעת האורגזמה, אבל הוא קיים גם כשאנחנו במצב של התאהבות ללא קיום קשר מיני. עכשיו, ההורמון הזה נחקר כבר על ידי כלכלנים מספר שנים. לא, אבל אני מבין שיש מחקר חדש שעומד להתפרסם. ומה שמצאו זה שאנשים ניתן אגב לתת אותו בתור תרופה, ובמחקרים שנעשים, כולל המחקר שאתה מספר עליו, ניתן ההורמון הזה בתור תרופה לנבדקים, והמחקרים שנעשו כבר לפני מספר שנים מראים שאנשים שקיבלו את ההורמון הזה מגלים יותר אמון כלפי אדם שהם מקיימים איתו אינטראקציה, והם גם יותר נדיבים כלפי אדם שהם מקיימים איתו אינטראקציה. מה זאת אומרת? איך עשיתם את הבדיקה? איך נערך המחקר הזה? זה לא הבדיקה שאני עשיתי, זה בדיקה okay. שקודמיי עשו. אני אגיד מה אנחנו עשית? עשינו. אני אגיד מה אנחנו עשינו. Okay. אנחנו ניסינו לבדוק את ההשפעה של ההורמון הזה על היכולת שלנו לזהות כוונות עוינות או כוונות לא קשרות, כוונות זדוניות אפילו אתה יכול להגיד, כשאנחנו ברמה גבוהה של אוקסיטוצין. ומה שמצאנו שם, שאנשים שקיבלו את ההורמון הזה, בהשוואה לאלו שלא קיבלו את ההורמון הזה, הצליחו לזהות כוונות עוינות הרבה פחות טוב מאלו שלא קיבלו את ההורמון. זאת אומרת, האוקסיטוצין, ההורמון הזה, הורמון אהבה, כן. לכן גם ייתכן מאוד כשאנחנו נמצאים בסיטואציה של אהבה, שבה הריכוז של ההורמון הזה גבוה, אנחנו נפגעים ביכולת שלנו לאתר, נגיד שקרנים, בוא נגיד אנשים שיש להם כוונות לא טובות כלפי. זה מה שאומרים שהאהבה מסנברת, שהאהבה עיוורת. במידה מסוימת כן, במידה מסוימת האהבה מסנברת. זאת אומרת מי שיש לו הרבה מההורמון הזה הוא קה בסנברים, נגיד כשמדובר כן. ביחסים. במידה מסוימת, כן. אבל לא רק בסנברים כלפי בן הזוג שלו, זה הדבר שאנחנו מבינים אותו, אבל גם כלפי אנשים שאינם מעורבים בקשר הרגשי. הדרך לטפל בזה מבחינתי זה להשתמש במערכת השנייה שלנו, שהיא מערכת לא פחות חשובה, וזו המערכת הרציונלית שלנו. מתוך הידיעה על האפשרות של הפגיעה הזו... זאת אומרת, הורמון האהבה נגד ההיגיון. בדיוק. זאת אומרת, עדות מעניינת. אתם עשיתם את המחקר הזה על ידי זה שהכנסתם, או שהזרקתם את ההורמון הזה לנבדקים שלכם? לא מזריקים אותו, זה הורמון שניתן על ידי טפטוף. אוקיי, טפטפתם אותו לנבדקים, אבל היו נבדקים שקיבלו סך הכל מים, ולא אותו. בדיוק. וההשוואה הייתה ביניהם, לא מים, אלא מה שנקרא פלסיבו. אוקיי. כן? שזה מכיל את כל החומרים של התרופה, מלבד החומר החשוב. אוקיי.
והתוצאה הייתה שמי שקיבל את ההורמון האמיתי אכן נהג על פי ההנחות שלכם. נכון. מה זה עוזר לאנושות הדבר הזה? לא, זה עוזר לאנושות להבין שההורמון הזה או הסיטואציות שבהם אנחנו מגיבים רגשית יכולים גם לפגוע בשיפוט שלנו. אבל יש כאלה ששואלים אותי הרבה, אולי ניתן את זה לאנשים, אולי ניתן את זה בוועידות השלום עכשיו, במסע ומתן, בפתיחת המסע ומתן, לאנשים שמדיינים שם, כן? אולי זה יצליח לקרב לבבות. זה בשלב הבא, זה לא כל כך, אנחנו לא כל כך קרובים לזה. יש השפעות אחרות להשפעת האוקסיטוצין. אני רוצה כן להגיד משהו, שאיפה זה יכול לעזור. הרבה אנשים שואלים אותה, איך אנחנו יכולים לייצר את ההורמון הזה בלי לקבל אותו חיצונית? אסטרטגיה מאוד פתוחה לעשות את זה, זה לחבק מישהו. כשאנחנו מחבקים מישהו, באופן אוטומטית, רמת האוקסיטוצין שלו עולה, ואם שאלת את עצמך, דן, ואתה מתעסק בזה הרבה, למה פוליטיקאים מחבקים אחד את השני כל הזמן? כי הם צריכים להעלות את הרמה של ההורמון. כי הם צריכים ליצור אמון, הם צריכים להעלות את הרמה של האוקסיטוצין אצל אלה שהם קיימים איתם אינטראקציה. וואלה. כדי ליצור בהם אמון. מעניין. אני מאוד מודה לך, פרופסור. תודה, וואו, דן. וואו, למדת תודה. אותנו משהו מעניין לפוליטיקאים, ועכשיו אני אצפה בהם בטלוויזיה, ואני אבוא לכנסת, אני אראה מי מחבק את מי, כמה. אכן. תודה רבה לך. כל טוב.